אחרי כמה שבועות של אילוף, הוצמדה בטקס מרשים סיכת מאלף אס מוסמך לחולצתו של רלף. אני זכיתי בקולר חדש אדום, מעוטר בצלבי קרס שחורים. בתום הטקס ניגש מפקד הקורס, הוא העניק לרלף תעודת הסמכה והודיע לו על שיפוצנו המשותף. הרכבת נסעה מזרחה. עוד יום ועוד לילה. החורשות הירוקות חלפו על פניי במריחה, אפילו ראיתי כמה ציפורים עפות אחורנית. עוד יום ועוד לילה. שיקשו קרונות, הקטר מושך. זאת הייתה הפעם הראשונה שאני נסעתי ברכבת. עוד יום ועוד לילה. ולאחר 3 ימי נסיעה, טרבלינקה. ענן גדול סחח על היער. קשה היה להבחין בגדרות התיל שנמתחו מאחורי הברשים. למקום היה אבק עם ריח מסוג שלא הכרתי. ריח של מקום שאין ממנו דרך חזרה. כל צליל, כל הד, כל רחש נשמע שונה בטרבלינקה. אפילו ציוץ הציפורים נשמע מזויף. למקום היה ריח של סוף. כשהגענו, קיבל אותנו פרנץ שטנגל, מפקד המחנה. הוא היה גרמני מבוגר, גם גבוה. הוא תמיד החזיק מתחת לזרועו מקל. מבחינתי ההצלחה היא מצב שבו העניינים מתנהלים מעצמם. אם נשים לרגע בצד את תחושת האידיאולוגיה ותחושת השליחות, מה שיש לנו לנהל כאן זה מפעל שהופך יהודים לאפר